לברך אתכם קודם כל על ההצטרפות, אולי לראשונה, או אולי חלקכם זה לא קורס ראשון במכללת פסגות, אבל אנחנו נמצאים בקמפוס, קמפוס רמת גן בבני ברק, של מכללת פסגות, המכללה המובילה בישראל לשוק ההון, נדלן ויזמות. וברוכים הבאים לשיעור הראשון בקורס השקעות ויזמות נדלן של המכללה. זה קורס מרתק, אנחנו נהיה ביחד כשלושה וחצי חודשים. תכף אני אציג את עצמי, אבל אני קצת אסביר מה הולך לקרות כאן, ואני קצת אשמע מכם גם מה אתם מצפים. אתם יודעים מה? בואו נתחיל. אני מבין. יופי. חברים, אתם מרקעים שונים. חלקכם, בכל הקורסים זה ככה, חלקכם באים לפה שאתם מאוד מאוד צעירים, הלוואי עליי, שהייתי עושה את זה בגיל כזה, ויכול להיות גם כן שההשקעה כרגע היא לא על הפרק, אלא אתם אומרים, אני רוצה ללמוד את הכלים. חלקכם קצת יותר מבוגרים, אולי גם קצת כבר יותר עם הון, ואומרים לעצמם, אני בא ללמוד את זה כי אני כן רוצה לעשות השקעה, כי שמעתי שזה יכול להיות משהו אטרקטיבי, וחלקכם יכול להיות בלאון, עשיתם השקעות, יש לכם כבר נכסים, ואתם רוצים לקבל מזה עוד. הקורס הוא בשבילכם, בשבילכם ובשבילכם ובשבילכם. אני מבטיח לכם שאנחנו נצליח למצוא את שביל הזהב שמחבר בין שלושת האוכלוסיות האלה. אני פוגש, אני חושב שעברתי את האלף סטודנטים במכללה, ואני פוגש את שלוש האוכלוסיות האלה, ואני מברך אתכם ככניסתכם למשפחה של המתעניינים בתחום הזה, שאותי הוא מאוד ריתק. ועדיין, אז אני אספר על עצמי. אני הייתי שייטק. זאת אומרת, למדתי כמו ילד טוב באוניברסיטה, והכל בסדר, כאילו, אני לא מודד לא לעשות את זה. והתחלתי לעבוד בתחום הזה, ואיפשהו לפני 20 שנה בערך, בגלל איזשהו אירוע, הלכתי וקניתי דירה להשקעה. והאירוע הזה היה, אם אני מנתח אותו נכון, פחד. זאת אומרת, פחד תפס אותי, שאולי לא תמיד אני אוכל אמנם הייתי בתחום כאילו שכבר אז היה ברור שהוא מאוד משתלם, אבל מי אמר שתמיד אני תהיה לי עבודה? זה לא כמו רופאים שמשתבחים עם הגיל, בהייטק לא משתבחים עם הגיל. ומי אמר שאני אמשיך להתקדם בעבודה? ומי אמר שהמדינה לא תיקח לי את הפנסיה? אמרתי לעצמי, אני חייב לייצר לעצמי ערוץ הכנסה נוסף. והגיע אליי גם הספר הזה לידיים, איך קוראים לו? נכון, אבא עשיר אבא אני, הגיע אליי, פתחתי אותו, גמרתי אותו בשלושה ימים, סגרתי ותוך חודשיים הייתה לי דירה ראשונה להשקעה, ככה, ממש. עם כל המליצה וסליחה על המליצה, הוא שינה לי את החיים, באמת. עכשיו, כן, שווה. אני הרגשתי שהוא מדבר עליי, כאילו הוא דיבר על מרוץ העכברים והבנתי שאני כנראה העכבר. עכשיו, אני לא מנסה לעודד כאן לא ללכת לעבוד, אני עובד קשה, אבל עשיתי השקעה בנדלן, כי אמרתי לעצמי, אני מפחד, אני צריך לייצר לעצמי ערוץ הכנסה נוסף, ואחרי שסיימתי את הרכישה הזאת, ואחרי שהיה לי כבר דייר, הלכתי לקורס השקעות נדלן. זה לא היה פה, מכללת פסגות לא הייתה קיימת. זו הייתה מכללה הרבה פחות טובה, גם הרצים היו פחות טובים, אבל היה משהו אחד שכן קיבלתי. ישבתי כמוכם בכיתה, בסביבה של גם כן, כ-25-30 אנשים שמתעניינים גם כן כמוני, וכאן עמד מישהו, או באותה כיתה, עמד מישהו שפעם בשבוע היה צריך לנדנד לי בשכל שאני צריך לצאת מאזור הנוחות שלי. וזה היה הערך שלו, זה היה מצוין. וזה היה התפקיד שלי עכשיו. אני הולך להיות הנודניק שהולך להוציא אתכם מאזור הנוחות שלכם, ואני מקווה שאתם תקבלו את זה באהבה. לפעמים אני אהיה נאג', כן. אתה כבר מצביע? כן. כן. איתי? נכון. כן. לכיף. כן. תודה, תודה, תודה. כן, היית מוכר לי. בכל מקרה, אחרי שקניתי נכס אחד, הבנתי שעשיתי משהו נכון, וכל פעם שהצטבר לי עוד קצת כסף, לקחתי משכנתה וקניתי עוד נכס. עכשיו, אז היה גם יותר קל, כאילו, המחירים היו יותר נוחים, ועשיתי כמה עסקאות, ואחרי כמה עסקאות כאלו שקניתי נכסים כדי להזכיר אותם, התחלתי לקנות כדי
לקנות, לשפץ, למכור. עשיתי גם קצת כאלה. בהתחלה פשוטים נורא, ואחר כך קצת יותר מורכבים, ואחר כך עוד יותר מורכבים, וקניתי אדמה, ובניתי וילה, ומחר כאילו התחלתי להתעסק בזה, תוך כדי עבודה, תוך כדי עבודה כל הזמן. והזדמן לי בשנת 2012 לראשונה גם לרכוש נכסים בארצות הברית. למה אני אומר ארצות הברית ב-2012? מה? כן, משבר הסאב-פריים, כבר ההתאוששות ממנו. כן, וזה היה הטיימינג, נכון? לא, לא ידעתי זו כך. התחלתי לקנות נכסים בארצות הברית, אבל המשכתי להשקיע גם בישראל. ואיך שהנפח הזה של הפעילות שלי בנדלן עלה, בשנת 2016, לפני 6.5 שנים, הגעתי לכמה תובנות. אחת, אני אוהב את התחום הזה, אני נהנה מהשקעות נדלן, מתרגש מזה כל פעם מחדש. ושתיים, אני גם כנראה עושה את זה לא רע, בין 2 ל-5 יקנו נכס או יהיו מאוד קרובים לקניית נכס במהלך הקורס הזה, בין 2 ל-8. זה הסטטיסטיקה שלי. עוד כ-10 יהיו קרובים לנכס או יקנו נכס בשנה הראשונה, ואחרים יעשו את זה יותר מאוחר. מבין אלה שיקנו בשנתיים הקרובות, בין 1 ל-3 יהפכו את זה להובי מתקדם, אולי אפילו מקצוע. ככה זה הסטטיסטיקה. אוקיי? אנחנו לא יודעים מי אתם, אבל אתם בתוך הסטטיסטיקה הזאת גם כן, באמת, מאות אנשים שזה, ואני אעשה את הכל כדי שאתם תהיו בתוך האוכלוסייה שמחליטה שזה כן בשבילה, כי אני מאוד מאמין בעשייה הזו. נראים שוב את הקצב. אם אני אעלה לכאן, את הדרך שבה אני מסמן כמה התחלות בנייה בכל שנה יש. התחלות בנייה זה המדד שלנו לכמה קבלנים מתאמצים לייצר דירות חדשות. אז באמת בשנים האלו שהעלייה מגיעה לפה, הם בונים בערך 80,000 יחידות בשנה. 80,000. ואז שהם מתחילים להבין שהם קצת בנו קצת יותר מדי, הם מורידים את זה לאט לאט ומגיעים לאזור ה 25,000-30,000, ואחר כך שהעסק הזה ממשיך בעלייה, הם מעלים לאט לאט את מספר התחלות הבנייה, ונתקעים רוב השנים האלו סביב 50,000 התחלות בנייה בשנה. 50,000 התחלות בנייה בשנה, תזכרו את המספר הזה, הוא חשוב. 50,000 התחלות בנייה בשנה מסמן לנו, מציין לנו, בכלכלה אוהבים לדבר על ביקוש והיצע, נכון? ביקוש והיצע זה שני גורמים שהאיזון ביניהם קובע מחיר של מוצר. כשיש יותר ביקוש מהיצע, אז המחיר עולה. כשיש יותר היצע מביקוש, המחיר יורד. ואני פה דיברתי על ביקוש והיצע. איך ביטאתי את הביקוש? על ידי גידול האוכלוסייה, נכון? הביקוש, אני אמרתי שהוא גידול באוכלוסייה. מה זה גידול באוכלוסייה? גידול באוכלוסייה הזה ילודה פחות תמותה, פלוס עלייה פחות ירידה. זה הגידול באוכלוסייה, נכון? ואני ציינתי שהעלייה, שהיא רק גורם אחד בגידול, הייתה מאוד משמעותית. אז הנושא של ביקוש, הוא נמדד על ידי גידול באוכלוסייה. אתם יודעים בכמה אנחנו גדלים כל שנה? בערך. זרקו מספר. לא, לא, כן, נכון, זה לא רחוק, אבל במספרים? 10%? לא, במספרים? מה, גידול אוכלוסייה? כן, כמה? 200,000. כ-200,000, קצת פחות מ-200,000, ככה אנחנו גדלים. עכשיו, כמה דירות צריכים 200,000 אנשים? לא 200,000, נכון? הם צריכים סדר גודל של 60,000-65,000. זה הסדר גודל. אוקיי, 65,000 דירות מאכלסות בממוצע בערך 200,000 אנשים. עכשיו, זה שהשנה נולדו 200,000 אנשים, זה לא אומר שבשנה הבאה הם צריכים דירה. שנה הבאה צריכים דירה 200,000 האנשים שנולדו לפני 18-20 שנה. הם צריכים דירה. וזה לא משנה אם הם קונים או שוכרים, צריך עוד יחידת דיור. מישהו צריך לבנות אותה, אוקיי? הבעיה היא זה גם תוחלת החיים שהיא נהייתה גבוהה. זה רק אחת מהבעיות, אבל היא גם כן מוסיפה, נכון? אז יש עוד כל מיני צרות כאלה, כן? לא חשוב, הנקודה היא כזאת, המדינה מנסה להילחם, מנסה להילחם במחסור בדירות, שהוא נובע מהגידול שלנו, על ידי קביעת יעדים כמה צריך לבנות. והמדינה מבינה, כבר הרבה שנים היא מבינה,
ש-50 אלף זה לא מספיק. היו מספר שנים שהמדינה שמה יעד של 60. אמרה, אם נבנה כמה שנים רצוף, 60 אלף כל שנה, 60, 60, 60, ככה אנחנו נתגבר על זה, ואני אחזור למספרים האלה 50 ו-60 עוד מעט. חשוב מאוד להבין אותם, אוקיי? אז אני דיברתי עכשיו על ביקוש והיצע, ואני רוצה לדבר באמת קצת יותר כללי על הגורמים שיכולים לשנות ולהשפיע על מחירי הדיור בכלל ובישראל. והנה הביקוש והיצע שכבר דיברנו עליהם, אבל אני השארתי פה עוד הרבה מקום. כי יש עוד לא מעט גורמים שמשפיעים על מחירי הדירות. אני רוצה שתתנו לי עוד גורם הבא בחשיבותו. הריבית, חד משמעית הריבית. אתם יודעים שבקורסים של לפני שנה ואחורה, שהייתי שואל מהו הגורם הבא, הריבית הייתה מגיעה מקום 10. היום אנחנו נורא רגישים לנושא הריבית, אבל חד משמעית, ריבית זה הגורם הבא. מישהו מוכן להסביר לנו במילים פשוטות מה זה ריבית? את רוצה? הכסף שעולה... נכון, מחיר הכסף זה ריבית, נכון, מחיר הכסף זה ריבית. בואו נעשה סימולציה כדי שנבין את זה. נניח שאני רוצה לקנות רכב, והרכב שאני רוצה לקנות עולה בסך הכל 100,000 שקלים. אין לי כרגע 100,000 שקלים, אבל בעוד שנה משתחררת לי איזושהי תוכנית ואני מקבל 100,000 שקלים. ויש לי חבר ששמו אופר. אופר הוא מלא בזה, ואני אומר, אופר, תקשיב, אחי, אני... צריך לקנות רכב ועולה 100,000 שקל, אין לי כרגע, יש מצב שאתה מלווה לי לשנה? עכשיו אופר אומר, כן, אין בעיה. בוא, אני ארשום צ'ק עכשיו. ואז פתאום הוא קצת נע באי נוחות, והוא אומר לי, אתה יודע, יאיר, נהוג, שאם אני נותן לך 100,000, אתה מחזיר לי אותם עוד שנה, שאתה תחזיר לי קצת יותר מ-100,000. אני אומר לו, אוקיי, אופר, כמה אתה רוצה שאני אחזיר לך? אתה תיתן לי 100,000, אני מחזיר לך בעוד שנה. כמה אתה רוצה בחזרה? עוד 4. בשקלים דבר איתי. 104,000. 104,000. אוקיי, ואם אני אשאל אתכם פה, חלק יגידו, לא, אנחנו לא מוכנים, אנחנו נהיה מוכנים רק אם תחזיר 105, ומישהו יגיד 103, ובסוף אני אלך לזה שיגיד 103. עופר נקב באמת במחיר של הכסף. הוא אמר, אני רוצה תמורת זה שאני נותן לך כסף לשנה, אני רוצה 4,000 שקל. זו הריבית. הריבית, מחשבים אותה, המחיר של הכסף, שזה 4,000 שקלים, חלקי מחיר המוצר עצמו, כפול 100 כדי לקבל את זה באחוזים. זה יוצא 4. הדבר הזה יוצא 4. ואז מוסיפים לו את הסימן הזה. אוקיי? זאת אומרת, אופר אמר מראש, אני רוצה 4%. זה מחיר הכסף. ריבית זה מחיר הכסף. אתה יאיר, זה השקעות נדל"ן. ואתה מי? עומר. עומר, לך תביא כיסא. תשיג, בסדר? ריבית זה באמת הגורם הבא בחשיבותו שמשפיע על מחירי הנדלן. למה? למה ריבית כזה חשוב? למה? כי אם הריבית נמוכה זה שיותר אנשים שרוצים לבנות דירות. למה? כי זה יותר זול. נכון, נכון. נכון, כי הכסף הוא זול. ואז ש... תשמור על המקום. תשמור, די. 20 ל-7. אין לי מקום אחר פשוט להשיב אותך. למה? נכון, כשהריבית נמוכה... אנשים יכולים לבוא, איזה כיף, כאילו אנחנו יכולים לקחת הלוואות וזה כמעט בחינם. וכשהריבית גבוהה, אז אנשים נבהלים מכמות הכסף שהם בסוף יצטרכו להחזיר לבנק, והם חוזרים הבית, אומרים, רגע, בוא נחשוב על זה שוב, בוא נקנה דירה יותר זולה, אולי נחכה עם זה. זאת אומרת, הריבית משפיעה באופן הפוך על מחירי הנדלן, נכון? ואגב, זה לא משפיע רק דרך האנשים שצריכים הלוואה כדי לקנות דירה. זה גם... על אלו שיש להם כסף, עופר כאלה. עופר יש לו 6 מיליון שקלים בבנק, הוא לא יודע מה לעשות איתם. עכשיו, בשנים שבהם הריבית נורא נורא נמוכה, הוא שואל את היועץ ההשקעות בבנק, תגיד, במה אני יכול לשים את זה? אז הוא אומר לו, אני יכול, תוכנית חיסכון, תיתן לך 0.2%. הוא מתעצבן, אז הוא אומר, אני לא מוכן שהכסף יישן ככה, אני רוצה להשקיע אותו באחד האפיקים המרכזיים שיש בעולם, שהם... שוק ההון הנדלן, נכון? זאת אומרת, בערך חצי מהכסף שלו ילך לנדלן, כי הוא לא רוצה שהכסף לא יעשה כלום. אותו דבר, כשהריבית נמוכה, אנשים שיש להם כסף לא מוכנים שהוא ישכב בבנק, כשהריבית גבוהה, והיום אפשר לסגור את הכסף לשנה ב-4%, אפילו קצת יותר. כן, עכשיו בשביל 4%, אתם יודעים מה? למה לקנות דירה? למה להתעסק עכשיו עם טפטופים בשירותים? מה הבלגן?
תכף אתם תבינו שאנחנו מקבלים לא הרבה יותר מ-4%. אז אולי כדאי להשאיר את הכסף בתוכנית חיסכון. זאת אומרת, הריבית משפיעה על מחירי הדירות בכיוון הפוך, גם דרך אלו שצריכים לקחת כסף, וגם דרך אלו שיש להם הרבה כסף. זה הגורם הבא. יש לכם עוד גורמים שיכולים להשפיע... זה, לא ציירנו אותו, הנה. ריבית. עוד גורמים תנו לי בבקשה. סליחה? חשבו שכן, זה מסתבר שזה לא השפיע. שאלו את המס רכישה מ-5-8, לא השפיע על מחירי הנדל"ן. מחירי הקרקע. זמינות של קרקעות לבנייה. זמינות של קרקעות לבנייה, וזאת אחת הצרות שלנו, ותכף אני אדבר על זה. זמינות של קרקעות, לכאורה מה הבעיה? אתם מסתובבים, אתם רואים הרבה שטחים שהם כאילו, יש פה איזושהי בעיה בירוקרטית שלא מייצרת שרשרת מזון מספיק יעילה כדי לבנות. אחת הבעיות אולי הקשות ביותר בארץ זה זאת, ותכף אני ארחיב עליה קצת יותר, אז זמינות קרקעות לבנייה משפיעה מאוד על מחירי דיור. כי כשאין מספיק, אז לא בונים מספיק, ואז לא מגיעים ל-60,000. כן, עוד סיבות. שיכול, עוד גורמים שיכולים להשפיע על מחירי הדיור. משקיעים חיצוניים? כן, הם יכולים להשפיע, נכון. היה פה גל של משקיעים שהגיעו נניח מצרפת, והם השפיעו מאוד, נכון, הם השפיעו מאוד על מחירים בערים מסוימות. כאילו, תל אביב, נתניה, כאילו, שם השפיעו מאוד. תשתיות. תשתיות זה קשור לזמינות קרקעות, נכון. אבטלה, נכון. כשהאבטלה גבוהה, לאנשים אין פחות חוסן מנטלי ללכת ולהתחייב, כשהאבטלה נמוכה. אגב, בשנים האלו שציירתי קודם, אלו, אמרנו שהריבית היא אחד מהגורמים המשפיעים. מה הייתה הריבית בתקופה הזאת? אפסית, למה? למה? למה פה? למה בתקופה הזאת הריבית הייתה אפסית? לא, לא בגלל זה, לא בגלל זה. לא בגלל זה. בגלל שבשנת 2008 התחיל משבר בארצות הברית, ואחר כך הוא נדד לאירופה, אותו משבר סאב פריים, זה היה משבר עולמי כלכלי, והבנקים המרכזיים בהרבה מדינות החליטו להוריד את הריבית כדי להילחם במשבר. והריבית הזאת נשארה גבוהה עד 2018-2019. רגע, שנייה, אני שאלתי למה פה. זאת אומרת, פה כל הסיבות זה דלק למדורה. כי הריבית הייתה נמוכה, והאבטלה הייתה נמוכה ביותר עבר בתקופה הזאת, אוקיי? עד כאן כל הסיבות דוחפות את המחירים כלפי מעלה, לא רק ביקוש והיצע. אז זה המאפיין של ההתקררות של השוק. אנחנו כבר לא במגמה, אנחנו כבר בהתקררות. אבל כרגע ברוב הסגמנטים של השוק, ברוב סוגי הנכסים וברוב המקומות, עוד לא ראינו ירידה ברורה. יש התחלה של סוגים מסוימים של נכסים שבהם כבר רואים ירידה, אבל זה עדיין לא מספיק דרמטי. כן רואים יותר מבצעים. זאת אומרת, היזמים מתקשים למכור, ואת המבצעים שלהם כבר מתחילים לראות. פטור ממדד תשומות הבנייה, כל מיני. אפשר כבר לחזור לחפש מציאות. אז אם אני מסכם רגע, מה שאמרנו עד כאן, אמרתי ודיברתי, ובסך הכל תדלקתי גם סוגיות שיש להם יכולת להוריד את המחיר, וגם סוגיות שיכולות להעלות את המחיר. עכשיו אנחנו נצטרך להחליט מה יותר חזק ממה. הסוגיות שדיברתי עליהן שיכולות להוריד את המחיר, זה עלייה באינפלציה, כי העלייה באינפלציה מייקרת את המחירים, היא מייקרת לאנשים את המשכנתאות והם מפחדים. ואיתה עלייה בריבית שגם מייקרת לאנשים את המשכנתאות ולכן הם מפחדים. גם התחלות הבנייה במחצית הראשונה של 2022, תקשיבו לי טוב, לראשונה בשני רבעונים רצופים, הגענו לקצב של 70,000 יחידות בשנה. זוכרים את ה-50 וה-60? במחצית הראשונה של 2022, 70,000, קצב, לא הגענו ל-70,000, זה היה רק חצי שנה, קצב של 70,000, ומתחילה תקווה. תקווה שאם זה יהיה ימשיך, אם זה ימשיך, אז יכול להיות שהמחירים ירדו. אבל בואו נדבר על הגורמים שמעלים את המחיר. קודם כל, עליית הריבית היא לא כואבת רק לנו. היא כואבת אפילו יותר ליזמים עצמם. אתם חושבים שהיזמים קונים את הקרקע מהכסף שלהם? מה פתאום? הם קונים את זה ב-80% מימון. שהם קונים את זה ב-80% מימון והריבית מתייקרת, אז גם הם מורידים את הרגל מהגז. ועכשיו יש הרבה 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 פחות קניית קרקעות של יזמים. מה זה אומר? זה אומר שבעוד 4 שנים, 5 שנים, עוד פעם נהיה
במחסור ביחידות דיור. זה מה שיקרה, חד משמעית. זאת אומרת, העלייה הזאת ל-70 אלף נעצרה ברבעון השלישי, כבר פורסם, ירדנו בחזרה. ירדנו למספרים מאוד מאוד נמוכים, מתחת ל-50 אלף. הייתה תקווה שאנחנו נגיע ל-70 אלף, התקווה הזאת כבר נמוגה. לפחות רבעון אחד, אנחנו כבר באזור מתחת ל-50 אלף התחלות בנייה. אז זאת אומרת שבטווח של 3, 4, 5 שנים, אנחנו עוד פעם נהיה במצוקה שלא בנו מספיק, ויהיה מחסור. המחסור הזה מחכה לנו מעבר לפינה. 3, 4, 5 שנים זה כלום. עדיין נמשך קצב מאוד איטי בעבודות תשתית לבניית שכונות חדשות, מה שאומר שקצב התחלות הבנייה לא עומד ביעד שלו. והיזמים שרכשו בשנת 2021 במחירי C עוד לא מכרו לנו את הדירות שלהם שם. ועל זה לא מדברים הרבה. הבנקים הגיעו לחלק, שני הבנקים הגדולים הגיעו לחשיפה מרבית בענף הנדלן. והם עכשיו, בנק ישראל אמר להם, חבר'ה, תיזהרו עם האשראי שאתם נותנים לקבלנים, תיזהרו. והם עכשיו עושים לקבלנים את החיים הרבה יותר קשים, וגם בגלל זה קבלנים קונים פחות קרקעות. זאת אומרת, יש פה גורמים שיכולים להוריד, וגורמים שיכולים להעלות. ועכשיו אני אסתכן בתחזית. אני אגיד אותה, אחר כך אני אגיד שלא אמרתי. כי זה יכול גם לא לקרות. מוקלט. אגב, הקורס שלנו מוקלט, כולו יוקלט על ידי איציק היקר. הוא מוקלט, ואתם שים לב, לא רואים את הפנים שלכם, בסדר? מי שרוצה לחייך למצלמה מוזמן, אבל הוא מוקלט בשבילנו. כלומר, כל סטודנט ש... יש לנו היום הקלטות מתקופת הקורונה בזום, אבל זה מה זה מבאס להיות בשיעור בזום? אל תלכו לשיעורי זום. זה פשוט נורא והיום, אוקיי? היה לי סטודנט שעשה קורס, גם אני עשיתי קורסים בזום. היה אצלי בקורס בזום, ופתאום הוא הגיע לאיזשהו שיעור שנתתי באיזשהו מקום. ואז שהוא הגיע לשם, הוא אומר לי, תגיד, זה הנושא של השיעור? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, יו, אני כבר שמעתי אותך. והוא היה בשיעור הפרונטלי אחרי שהוא היה בשיעור זום. והוא בא אליי בסוף השיעור. הוא אומר לי, תקשיב, אני בשוק. אתה אמרת בדיוק את אותם מילים. אבל השיעור אחר לגמרי. אז אתם עשיתם בשכל. השיעור הזה מוקלט כדי שכל מי שמפספס שיעור, לא רק אתם, כל המכללה בכל הקורסים שלה, יוכל לראות את זה בלייב ולא בזום. בסדר? זאת אומרת, הוא יראה את זה באונליין, אבל... כן, כן, זה נועד לזה שתוכלי לקבל את ההקלטה, כן. כן. אוקיי? אז אני אסתכן עכשיו בתחזית ואני מיד אגיד שאני לא מתחייב אליה. באמת, אני לא עוסק הרבה בתחזיות. אני מנתח את הנתונים, אני אומר, נראה לי שזה ככה, ויאללה, מתקדמים. אני חושב שמאוד יכול להיות שבתקופה הקרובה יחסית, שנה, שנה וחצי, אנחנו נראה גם ירידות. כן, יכול להיות. אני לא אומר כן, לא, אני אומר שהסבירות לזה היא לא רעה בכלל. אבל אם לוקחים אותי לטווחים רגילים של נדלן, שמדובר בשלוש שנים ומעלה, אני לא רואה את הירידות האלה ממשיכות משמעותית. אני חושב שגם אם תהיה ירידה, היא תהיה ירידה צנועה ואנחנו נחזור לעליות. לצערי, הגורמים האלה הרבה יותר דומיננטיים מאלה. אני לא יכול להגיד. אני לא יכול להגיד. לא, אני... קריסה זה ירידה של 20%. 20% זה כבר ירידה דרמטית, אני לא חושב שאנחנו נגיע לשם. אני חושב שאם יהיה פה תיקון של כמה אחוזים, שום דבר לא יקרה, זה בסך הכל קצת יצנן את העליות של 2021, אוקיי? אני בהחלט חושב שיש לזה סיכוי לקרות בשנה הקרובה. אז אם יש דירה, עדיף למכור אותה ולקנות צריך לחכות קצת? אני לא רוצה להיות עד כדי כך ספציפי, אבל אני כן אומר שיהיו יותר הזדמנויות במהלך השנה הקרובה. רגע, שנייה. אני רוצה לומר שהגורמים העיקריים פה, העלייה באינפלציה והעלייה בריבית, הם כאן לשנה, שנה וחצי הקרובות. אם הכלכלות העולמיות יצליחו להתגבר על הסיטואציה הזאת, אז בשנת 20... כבר כולם יודעים שב-2023 זה עבוד, כן? בהתחלה חשבו שלקראת סוף 2023 תהיה ירידת ריבית. זה לא יקרה. לפחות התחזיות אומרות שלא. שאם זה יקרה, זה יקרה ב-2024. עכשיו, יכול להיות תרחיש שזה גם ייקח כמה שנים. אבל היום רוב הכלכלנים אומרים שאם הכל יהיה בסדר, וכנראה שהוא יהיה בסדר, אז אנחנו נתחיל לראות ירידה בחזרה איפשהו באמצע 2024. כלומר, הגורמים מורידי המחיר הם קצת זמניים. הגורמים האלה יותר קשים. יותר קשים, זה יותר קשה לפתור אותם. ולכן, אם תשאלו אותי מי גובר כרגע,
אני חושב שזה גובר כרגע, וזה מחזק אותי בדעה שבטווח הקצר יכול להיות שנראה ירידות. Yeah.